שלום וברכה לכולם, והיום בהרצאתנו אנחנו נעסוק בעזרת השם על חינוך למידות טובות. שאלה שניצבת רבות בפני הורים ומעוניינים לדעת, כיצד אנחנו מקנים לילדים את המידות הטובות, את האכפתיות מהזולת, את כל ההנהגה הטובה הזו, איך עושים את זה? אבל אנחנו נפתח בסיפור. מספרים שהיה פעם בירושלים, ירושלים של מעלה, ירושלים של אז, יהודי מאוד צדיק שהיה נוהג לקום בשעה 3:00 לפנות בוקר, להתפלל, לשפוח שיח לפני קונו, ממש יושב מוקדם וקם מוקדם, הולך להתפלל, הולך להתחנן. כיצד הוא היה מתעורר? שעון מעורר. אבל לא שעון אחד ולא שתיים, מה שבטוח, שמים ככה כמה שעונים, וזה היה ודאי מאיר אותו. ביום מן הימים עבר להתגורר בקומה שתחתיו יהודי זקן, ניצול שואה, עוד מוצל מאש. נותר לבד מכל משפחתו, גלמוד וערירי. ואותו יהודי זקן דופק אצל מיודענו ואומר לו, סליחה, אבל אני רק רוצה להגיד לך שהשעונים המעוררים שלך בשעה 3:00 לפנות בוקר ממש גוזלים את שנתי. ואתם יודעים שאצל אנשים מבוגרים לעתים כשקמים, אז גמרנו, השינה כבר לא חוזרת. וכשהוא היה מתעורר באמצע הלילה ולא מסוגל להירדם, אז כבר כל אימי השואה היו עוברים וחוזרים לנגד עיניו. זה היה ממש מיד לאחר השואה. והכל עולה לו וצף מול העיניים, וכל הזוועות וכל הניסיונות והקשיים שהוא עבר. אנא, תחדול מכך, מפריע לי מאוד השעונים. במקום, אצל אותו צדיק, היה הנכד שלו, ושמע איך שאותו ניצול שואה בא ומבקש להפסיק. הנכד לא הגיב, אבל בצהריים, הוא הלך וסיפר לשאר הנכדים, אתם יודעים איזה חצוף השכן מלמטה? הוא בא לסבא שלנו, וסבא שלנו רוצה להתפלל! והוא בא אליו ואומר לו, תפסיק! תפסיק עם השעונים! מה זה צריך להיות? ככה מדברים לסבא שלנו? בואו נלך לטפל בו. נכנסו שלושת הנכדים לאותו זקן הביתה. הוא יושב לו ככה בשקט בכיסא, הם באים אליו ואומרים לו, מה זה צריך להיות שאתה בא לסבא שלנו? מי אתה שתעיז להפריע לו? אתה תעיז להפריע לו לקום בבוקר? אתה תעיז להפריע לו במהלך החיים שלו? מה אתה מתערב בכלל? תיזהר לך, זה פעם ראשונה ואחרונה שאתה דופק אצלו בדלת. אתם יודעים מה זה נערים צעירים, וככה הם כל המרץ נאורים. אותו שכן הזדעזע. הזדעזע. אבל, וכי יש לו ברירה? וכי יש לו ברירה. הוא כמובן יותר לא דפק בדלת, אבל מה שקרה אחר כך היה מעניין יותר. הם עלו לסבא שלהם ואמרו לו, סבא, אנחנו דיברנו עם השכן מלמטה ואמרנו לו הסברנו לו שאתה קם להתפלל וזה חשוב מאוד השעונים. אז הוא אמר שזה בסדר. אז סבא לא שאל יותר מדי שאלות, הבין שהנכדים שלו כנראה דיברו, ובסדר, אוקיי. מכאן ואילך הוא חזר להתעורר כרגיל, שם את השעונים, כאילו לא קרה כלום. והשכן למטה שוב לא יכול לישון, אבל הוא לא מעיז, הוא לא מעיז לבוא. יומיים לאחר מכן, הסבא הזקן מתעורר לכל השעונים ב3:00 לפנות בוקר ורוצה ללכת להתפלל. הוא יורד במדרגות, מועד ונופל ומתגלגל במדרגות. היות וזה היה 3:00 לפנות בוקר, לא רבים האנשים שהיו מודעים למה שקרה. ובעצם אף אחד לא ידע, לא שמע ולא ראה. עד שלאחר אולי שעה שלמה שהוא מוטל לו, בלא יכולת לקום, עם ידיים ורגליים שבורים. הוא פשוט צועק לעזרה ואז מגיעה העזרה. אחד השכנים יוצא, מזיק אמבולנס, הסבא נלקח אחר כבוד לבית החולים, שם הוא מאושפז, ושיקום ארוך וקשה מאוד. בסופו של דבר הסבא יוצא מבית החולים.
אבל כבר בלי הרבה יכולת לקום שוב מוקדם. ואז תופסים הנכדים את הראש. אוי ואבוי, מה קרה? צער של יהודים, מה שאנחנו עשינו לאותו זקן, לאותו ניצול שואה. הצער הזה בא וטבע את שלו לאחר מכן. והנה, הכל על סבא. הם ניגשו לאותו אחד וביקשו ממנו סליחה ומחילה. הוא כמובן סלח להם. אבל את הנעשה כבר אין להשיב. ואת המצב של סבא כבר אי אפשר לקחת אחורה. זה כשילדים גדלים בלי מידות טובות. ואנחנו רוצים לדעת כיצד אנחנו מכניסים את זה לילדים אצלנו לגוף, לנשמה, את האכפתיות ואת הרצון מהשני. כיצד נוכל להביא את הילדים שלנו למצב כזה ש... איך אמר הרב שלמה זלמן אוירבך, היה ראש ישיבת כל תורה, וכשהוא בגיל 90 עמד ליד מיטת אשתו שנפטרה, ואז הבעל צריך לבקש מחילה מהנפטרת, הוא אומר, אני לא צריך לבקש מחילה. אין לי על מה. 60 או 70 שנה הם חיו ביחד, ואין לו על מה לבקש ממנה מחילה. הוא כל כך כיבד אותה כל החיים, שאין אפילו פעם אחת על מה. כיצד מגיעים לכלא דרגות? אז בראש ובראשונה אני רוצה להפיל עלינו ההורים את התיק. כתוב במשנה במסכת עדויות, פרק ח', משנתת. כתוב כך, פרק ב', משנתת. האב זוכה לבנו, בנוי באושר, בכוח ובחוכמה. כלומר, תורשתי מהאבא, נוי, כלומר יופי חיצוני, אושר, אם לאב יש מזל של אושר, בהרבה מהמקרים גם לילדים יש את המזל הזה, נוי, אושר, חוכמה, כמה הילד יהיה חכם, וכמובן בשנים גם. שנים פירושו של דבר כמה זמן הילד יחיה. בהרבה מהמקרים כותב על זה הרמב״ם, הדברים האלה עובדים ברוב המקרים, לא בכולם אבל ברובם, וכמה שנים שהאבא חי פחות או יותר אותו סדר גודל גם הבנים חיים, אם אין מקרים יוצאי דופן, לכן גם כתוב בספרים הקדושים, שאדם כשמגיע לגיל שחמש שנים לפני הגיל שבו אביו נפטר, אז צריך להתחיל לחשוש. חמש שנים לפני וחמש שנים אחרי. כי פחות או יותר מזל הבן והאב שווה בנושא הזה של השנים. אבל גם נוי, בדרך כלל ילדים, ההורים פחות או יותר יוצא אותו דבר. אבל החלק שנוגע לעניינים זה החוכמה. גם החוכמה עוברת בירושה לילדים. כלומר, אם האב חכם, ברוב המקרים החוכמה עוברת בצורה גנטית. זה תורשתי. ובעצם אם אנחנו רוצים שהילדים יהיה להם את המידות הטובות ואת את החוכמה הזו, אנחנו צריכים קודם כל להשקיע בעצמנו. לעבוד על עצמנו, עוד לפני שהילדים נולדים, כבר לבוא ולטפח את המידות הטובות כדי שהם יוולדו כבר בשלב שלאחר מכן, ויוכלו לקנות את זה גם כן לעצמם. אברהם אבינו שולח את אליעזר, העבד שלו, לך תביא לי אישה לבני. לא מקנן, אומר לו, אלא גש אל משפחתי בארם נהריים. מה קרה? יודע אברהם שבנות הכנענים הן בעלות מידות לא טובות. ויען כי מידות טובות עוברות בירושה, אברהם מעוניין לקחת מארם נהריים. יצחק אבינו גם כן כשהוא שולח את יעקב ללכת לחפש לעצמו אישה, הוא גם אומר לו, אל תלך לבני הנרש כל יום אמרי, אלא תלך אל לבן הארמי, לבן משפחתי, תבדוק אצלו מה קורה. תבדוק אצלו אם יש אישה בשבילך. אבל לבן הארמי עובד עבודה זרה. לבן הארמי הוא רמאי גדול. אבל יודע יצחק אבינו, מידות עוברות בירושה. עבודה זרה זה לא דבר שעובר בירושה. אין בעיה. אבל מידות טובות, הנה רבקה. אליעזר רואה אותה איך שהיא באה עם דלי המים, שואבת לו חסד, עזרה, אכפתיות, שתה וגם גמליך אשקה. מה קרה שהיא נותנת לו את כל זה? הרי אבא שלה היה רשע. הרי היא באה ממשפחה של רשעים, של עובדי עבודה זרה. נכון, עבודה זרה זה לא דבר שעובר בירושה. מידות טובות, יודע אברהם שאצלהם במשפחה יש מידות טובות, זה כן יעבור בירושה. לכן הוא מעוניין דווקא משם. הר"ן מסביר שישנם סוגי דברים שעושים רושם
או צלקת בנפש האדם, וישנם כאילו מעשים שגורמים לרושם וצלקת גם בגוף וגם בנפש. עבודה זרה כשאדם עובד, זה עבירה חמורה, אבל זה פוגע בו מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית. זה לא עושה פגם גופני. פגם נפשי לא עובר לילדים. פגם גופני עובר לילדים. מידות זה דבר שטבוע בגוף של האדם, בגנים של האדם. לכן מידות טובות כן יעברו בירושה לעומת עבודה זרה. לכן האבות לא פחדו. אין מה לפחד. מהסיבה הזו, גם כן, כתוב שמלך צריך להיות דווקא מבני עם ישראל ולא מאנשים אחרים. כלומר, גר שנתגייר לא יוכל להיות מלך, צריך להיות מצאצאי עם ישראל, מצאצאי מלכות בית דוד. למה? מלך הוא למעשה עומד הרבה פעמים בפני דילמה. הוא מצד אחד צריך להיות אדם נוח, שטוב לבריות, שיאהבו אותו. הוא צריך להנהיג את העם. אבל מצד שני הוא חייב גם קשיחות, הוא חייב גם עמדה חזקה וטובה. איך עושים את זה? איך מגיעים לשילוב הנכון? אז מי שישים לב, המלכות תמיד בעם ישראל הייתה מלכות בית דוד, משהו של דוד המלך. דוד המלך בעצם היה מצאצאיהם של רות המואביה. רות המואביה בעצם באה מבני עמון. עמון ומואב היו עמים קשים. עמון ומואב לא קידמו את עם ישראל בלחם ובמים, עם ישראל יוצא ממצרים, הם לא נותנים בהם, הם מתעללים בעם ישראל. יש פה קשיחות מצד עמון ומואב. אבל מצד שני, דוד המלך הוא גם משבט יהודה, מזרע יהודה. אז יש פה איזו תשלובת מצד אחד, בין החלק היהודי שבו, בין החלק הזה ששואב אותו למלכות יהודה ולביתו של יעקב אבינו, שפה יש את הרחמנות ויש פה את המידות הטובות. אבל מצד שני יש גם את הקשיחות הטובה שנחוצה לשפוט את העם בדרך האמיתית והישרה ולהנהיג אותם בצורה נכונה. לכן מלך יהיה חייב להיות ממשושה לדוד, כי פה ישנם את שני הירושות הללו מצד ההורים, הטוב והרע ביחד. וזה בעצם מה שאנחנו רוצים להקנות הלאה לילדים. את השילוב המעניין הזה בין הכוחות לבין זה. כי בעצם תבואו ותגידו לי, אבל מה רע, גר שבא והתגייר, הוא נעשה יהודי לכל דבר. נכון, הוא נעשה יהודי. אבל אתם יודעים כמה קשה לגר לבוא ולהשתנות? הוא צריך הרי לעשות שינוי מהותי, לא בדרך חיים רק, אלא בתורשתיות שהוא קיבל הלאה מההורים. איך אמר כנען לבניו? הוא השאיר ירושה. עמי כנען, הכנענים. הוא השאיר צוואה לבניו. מה הצוואה הייתה? אהבו את הגזל, תאהבו את הגזל, תאהבו את הזימה, ואל תדברו אמת. ועוד הערה קטנה, תאהבו זה את זה. אז מה קרה? פתאום הוא נהיה בסדר, תאהבו זה את זה. לא. הוא יודע שאם הבנים שלו יהיו כאלה רשעים שהם יקיימו באמת הצוואה שלו, יאהבו את הגזל, לא ידברו אמת. עלול אחד האחים בעצם פתאום לבוא ולהתחיל להוכיח את האחרים אולי, או לנסות להשיב אותם. בא כנען ואומר להם, תאהבו זה את זה, ואם אתם תאהבו, תהיו ביחד חברים להרע ולהטיב לא ידעו. אתם תעזרו אחד השני להיות רעים. כלומר, אני מנחיל לכם בתורשתיות, במידות, בטבע, את כל הדברים הרעים, כדי שזה ייכנס אליכם לתוך הנשמה. זה הרשעות הגדולה שכנען ירחי לבניו. ולכן דוד המלך, כשהוא מספיד את יונתן, אומר לו, צר לי עליך, אחי יונתן, נעמת לי מאוד, נפלאה אהבתך לי מאהבת נשים. אהבת אותי יותר מאהבת נשים. באדם עומד בלוויה של ידיד נפשו, איזה מין השוואה זאת? כאילו אהבת אותי יותר ממה שאתה אוהב נשים. לא מצא איזה תיאור קצת יותר... התשובה היא, יונתן בעצם מסר את נפשו על דוד יותר ממה שדוד מסר את נפשו עליו. יונתן הרי היה מוכן למות למען דוד. מה שלא ראינו שדוד עשה למען יונתן. מאיפה יש את הכוחות האלה למות למען הזולת?
דוד המלך היה מצאצאיו של יהודה. יהודה היה בנה של לאה אימנו. יונתן היה משבט בנימין. בנימין זה השבט של רחל. רחל אימנו מסרה את נפשה בשביל לאה. היא מסרה את הסימנים ובעצם מסרה את בעל נעוריה לטובת בעלה, לטובת אחותה. מסירות נפש בשביל האחר זה אצל רחל. אז אומר דוד ליונתן, מה שנפלאה אהבתך למה שאתה כל כך אוהב אותי, זה מאהבת נשים. זה לא שזה יותר מאהבת נשים, אלא זה תורשתי מהנשים, מהאימהות שלנו. זה מהנשים. אני באתי הרי מלאה, אתה באת מרחל. ופה אני רואה את המידות של רחל אימנו, כיצד הם מפעפעים בך, אתה, יונתן. נפלאה אהבתך מאהבת נשים. כך הוא אומר. עכשיו, אנחנו רוצים להבין. כיצד אנחנו מכניסים ומקנים את זה לילדים? איך אנחנו נותנים להם את הרצון ואת החשק להיות בעלי מידות טובות? כי בלי מידות טובות אפשר לאכול אחד את השני. וזה גם בין אחים יכול לקרוא. איך כתוב במדרש שקין והבל הרי היו בניו של אדם הראשון. היו סך הכל שני אנשים בכל העולם. יום אחד קין אומר להבל, אחי, בוא נתחלק בעולם. אנחנו ביחד פה, מה אתה תיקח את הכל? אני תקח, בוא נתחלק. אז סיכמו, אחד לוקח את כל הקרקעות שבעולם, השני לוקח את כל המטלטלין שבעולם. ונוצר מצב שזה שלקח את כל המקרקעין, אומר לחבר, רגע, אז מה אתה עומד לי פה על הקרקע שלי? תפרח באוויר. אתה אומר לו, כן? ומה אתה לובש? בגדים זה לא מטלטלין? זה שלי. אז בבקשה, פשוט את בגדיך. הגיעו לכזה מצב שזה פה התחיל בעצם כל מה שגרם לתחרותיות עד שבסוף קם אחד והרג את השני. כלומר, כשאין את המידות ואת החשק הטוב, חס ושלום ניתן להגיע למלחמות. אחים יכולים לרצוח אחד את השני. ופה אנחנו רוצים לדעת כיצד אנחנו מטפחים את זה אצל הילדים. אז דבר ראשון, אנחנו כהורים, הדבר שאנחנו חייבים לתת עליו את כל הדגש, את כל הדגש, זה לא לבצע בבית תחרויות. תחרויות. תחרויות בנכים זה דבר לא בריא. הילד מתרגל שהוא יותר טוב. מה זה תחרות? כאילו, מי יותר טוב? אז במילים אחד, אתה אומר לו, אתה יותר טוב מהשני. אז אנחנו פה מטפחים לו את הגאווה, מטפחים לו פה איזה רצון לרמוס את השני כדי להצליח. הרסנו אותו. אז איזה מבצע, אולי הוא עשה את זה ככה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, אבל את הנפש רמסנו. מה כן עושים? אפשר לעשות, כל מי שיצבור כך וכך נקודות יקבל פרס. אז פה הוא בעצם לא, המטרה היא לא לעקוף, לא לדרוך על אחיו, אלא לכבוש את היד. אז הוא יעשה ויקבל עוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, ובסופו של דבר יגיע ליעד. אבל זה לא על חשבון מישהו אחר. כך בעצם הוא לא לומד לדרוך על אחרים. אמר הרב שטיינמן פעם, אמר לאיזה אבא שהיה אצלו את הבעיות האלה של מריבות בין אחים ותחרותיות, הוא אמר לו, אתה יודע למה? כשילד שלך עושה מעשה טוב, אתה כל כך משבח אותו בפני אחרים, בפני שאר הילדים, עד שאתה גורם קנאה משאר האחים אליו. אתה גורם לו איזו הרגשה מאוד טובה ביחס לאחים שהוא יותר טוב מהם. אז הוא אומר, אז מה, אני לא אשבח? ילד עושה מעשה טוב, מה עושים? אמר לו הרב, תשבח אותו, אבל בשקט, באוזן, בצד. קח אותו, תגיד לו כמה אתה מעריך את המעשה הטוב שלו, כמה אתה אוהב אותו, כמה אתה מתמוגג מנחת ממה שהוא עשה. אבל לא כל האחים צריכים לראות את זה. אתה לא חייב לפתח את זה כולם את התחושה הזו של הקנאה ביניהם. כי בדיוק כרגע לא כולם עשו איזה מעשה כזה שאתה גם אותם הולך כעת להגדיל ולהאדיר. אז תעשה את זה בשקט. הילד מצד אחד יקבל את שלו, אבל מצד שני לא פגמנו בשאר האחים. לא פגענו בהם, לא נתנו להם תחושה כאילו חס ושלום הם פחות טובים. זה הדבר הראשון. דבר השני, ההקנייה לילדים להסביר להם הלוך וחזור, הלוך ושוב. כמה שאתם יותר תעבירו על המידות, אתם תרוויחו יותר בחיים. האוהבים של הקדוש ברוך הוא בעולם, הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. מה כתוב עליהם? אוהביו כצאת השמש בגבורתו. אתה נהיה אוהב של אלוקים. אלוקים אוהב אותך
אם אתה מתנהג לפי הדרך הזו. כל הזמן לנגן את זה. ולכן, אדם שגם מתגבר על עצמו, מתגבר על המידות, אתה אוהב את השני, אלוקים כנגד אוהב אותך. אתה תתפלל אלוקים משמע את התפילה שלך כל הזמן, מרוב שאתה מתגבר על עצמך. זה נותן לילד את הרגשה הרוחנית, שכשהוא מתגבר, כשהוא עושה משהו טוב עם הזולת, הרווח הוא כולו שלו. הוא עצמו נהיה יותר טוב, הוא יותר מרוויח מזה. וכך בעזרת השם, לאט לאט הילד ילך ויהיה יותר טוב. ואנחנו נסיים בדבריו של החזון איש. שאלו את החזון איש, מה הדרגה הגבוהה ביותר שיכול יהודי להגיע פה בעולם הזה? מה הדרגה? איזה מצב ככה? חשבו שאיך תדע מה הוא יגיד עכשיו, לדעת את כל התורה כולה, להניג את כל עם ישראל? לא. אתם יודעים מה שהוא אמר? אמר להם, הדרגה הגבוהה ביותר, לאחר מחשבה, הדרגה הגבוהה ביותר, זה לעבור את כל 70 השנים שאנו חיים בעולם, מבלי לפגוע באף יהודי. תראו מה זה הסתכלות של גדול בישראל. לא עכשיו להישב ותלמד ותעזור לכולם. לעבור 70 שנה בלי לפגוע באף יהודי, זה הדרגה הכי גבוהה שבן אדם מסוגל להגיע פה בעולם. זה הסתכלות אמיתית. ואם אנחנו נחיה כך, אם אנחנו נראה את זה גם לילדים, גם כשאנחנו משוחחים איתם, וגם כשאנחנו כועסים עליהם, שאנחנו לא מחפשים לפגוע בהם, אלא רק לעזור ולשפר אותם, וגם הם יראו כיצד אנחנו מתייחסים לאחרים ולחברים ולידידים, לאט לאט הם יקנו את המידות האלה לעצמם, הם יבינו שכך הדרך, כך צריך לחיות, ואז בעזרת השם נזכה כולנו לילדים בעלי מידות טובות. אמן כן יהי רצון. תודה רבה שהזמנתם.